חמישי הגיע והפאבליק לא מניח, עשו שוב צלצל והתחנן שכבר נגיע, נכנסנו מעט לשנייה, משטרה הופיע. מי הזמין אותה? בבית הערכה אמרו זה לא בסדר, אסף התחנן שנוריד קצת את התדר, פיני היחיד פה שיוצא איתנו גבר. איזה מלך אתה! פה ברווקייה, הרבה סמים מעט שתייה, רק תלונות מהשכנה, וגניחות בכל דירה. ברווקייה, ריאות צרופות מגיל 5, כל אחד גונב פה אש, חתולים מתים גרש, בתולים נורים שלנו. אורי, שגב, אילי, ממן, אח של ממן, כל הנקבות אצלנו, איתה, ירן, תומר, אבא, ירדן, בזקנים עכשיו תורנו, כולם כבר דפו לי שם. מישהו מהקלף קרב, במשרדים דופים את האף, תמיד מעניין אצלנו. יאללה כבר די, כל ההזויים עליי כבר הבאתם עוד עובדים שלא יחזיקו פה עד מאי, וואלה רוזי עם ביטוח לאומי פה מתחילה להסתכסך, הקיבוץ עליי חוסך חוף. בכל בו יקר ואין לי כסף לעשן, הנחה רק לחברי קיבוץ, אני בחוף ישן. תיזהר פה עם האוכל, כי האור פה קצת לא בשל. ליאור המנהל והשף פה מחבל. כיתת כוננות כל היום, רק בוכים. היד בביצים את הבוכטות מקבלים. אם חיפשת בננה או חיתול משומש, בשעות קל יתגעש, פה ברווקייה, וסמים מעט שתייה, רק תלונות מהשכנה, וגניחות בכל דירה. ברווקייה, נותמה על איזה כנופיה, רוצות להיות בדור המשך, חיות בסרט מתמשך, צאו מהקיבוץ שלנו. פינו, ידה, רורן, רוני, פזפזיתה, הלל, נויצ'י, ירן, מושמושלה, די.ג'יי פרטית שלנו, מי שנעלם פצו, את הרווקייה שפצו, ויאללה מהברית תצאו, וואלה ככה זה אצלנו. במבה ופייסל מגולגל, צ'ק, לא נרד לפאב עד שיהיה רד, נועה על הבר בקפיצות פה בטירוף, רק הדיבידנד פה בליבול. אין ספק שחרם על הסופה שלי, די.ג'יי דוקטור פה גומר את החמישי שלי, יש פה איזה מישהי מבקשת איזה שיר, פיני לא מקשיב כי הוא מכשיר.